תודה רבה, מיכל. אני קצת הסמקתי פה תוך כדי הדברים שלך. אז כן. וכאילו, כן, אני לא דיברתי בפייקון, ג'אנגו קון, כן. אתה הולך לפעמים. כן. אז כן, שלום לכם, אני שי. אני רוצה לספר לכן ולכם היום על איזה הצעות והרצאות הצוות שלנו רוצה לראות בפייקון ישראל השנה. המצגת הזאת מבוססת על מצגות שסים זקס העביר בשנים קודמות. סים זקס היה חבר בצוות הכנס וגם הוביל את הכנס חלק מהשנים. גרסאות קודמות בעצם של הסדנה הזאת, אבל במצגת הזאת יש שינויים שלי, כך שאם משהו פה יוצא טוב, אז זה הודות לסים, אם משהו פה יוצא רע, זה בגללי. אבל קודם כל, קודם כל, למה שתקשיבו לי? למה מי אני? אז כמו שמיכל אמרה, אני מסתובב בתעשייה כבר איזה שנתיים שלוש, ובזמן הזה גם יצא לי להרצות במפגשים וכנסים, גם בארץ, גם בחו"ל, ואני באמת אחד מאלה שהתחילו את כל הסיפור הזה של פייקון ישראל לפני קצת יותר משמונה שנים. הייתי שותף להובלה שלו בהתחלה, אחר כך הלכתי קצת אחורה, שנה שעברה והשנה אני גם כן שותף להובלה ביחד עם מיכל. הכי חשוב מבחינתכם, מכל הקרדנשלס האלה, זה שאני אחד מאלה שהולכים לעבור על ההצעות שתגישו. אני אדרג ואנקד אותם, אז שווה לשמוע מה שיש לי להגיד על למה אני מצפה. אני אתחיל ברשימה של מרכיבים שאני בעצם מחפש לראות בכל הצעה, בעצם גם בהרצאות עצמם. ואני לא רוצה לפרט יותר מדי, כי זה קצת נכנס לתחום של ההרצאה של שרון, אבל בכל זאת, קצת. קודם כל, אני רוצה להבין בקלות מלראות את ההצעה, מה ההקשר, לאיזה עולם תוכן ההצעה מתייחסת. זה דאטה סייאנס, זה ווב, זה דאב-אופס, זה איזושהי פינה ספציפית. זה צריך להיות ברור מאוד בשלב, בלי מאמץ. אני מחפש גם לראות למי ההרצאה מיועדת, כי זה משפיע על דברים כמו מה צריך לספר כי הקהל לא יודע, ומה כדאי להשמיט כי זה דברים שהם ברורים מאליו לקהל היעד. השאלה של מה האתגר שאיתו התמודדנו. בדרך כלל, למרות שלא תמיד, הרצאה מוצלחת מציגה התמודדות עם בעיה, וכדאי לראות מה הבעיה. אנחנו מחפשים לראות סיפור או מבנה. עכשיו, זה לא צריך להיות משהו גרנדיוזי או מתוחכם מאוד, אבל משהו שיגרום לנו לחשוב שלא רק שיש כאן משהו שמעניין לראות אותו, אלא שמי שכתבה את ההצעה גם יודעת, או לפחות יש לה רעיון איך להעביר את זה, מאילו זוויות להאיר את הנושא וכולי. וגם מה יצא לקהל מזה. זאת אומרת, אם הקהל ילמד טכניקה חדשה, או יקבל איזה מבוא ברמת הצצה לנושא שהוא רלוונטי אבל לא כל כך מוכר, או אפילו אם הערך של ההרצאה הוא לגמרי בידורי נטו. היו לנו כאלה הרצאות וחלק מהן היו ממש טובות. אבל מה שחשוב זה שהערך הזה יהיה ברור כבר מקריאת ההצעה. כדי שהדברים האלה לא יישארו באוויר, אז אני רוצה להדגים אותם על ההרצאה שאני עכשיו מעביר לכם.
אומרת, ההקשר כאן הוא הצעות תוכן לכנס פייקון ישראל. הקהל, ההרצאה המיועדת למי שרוצות ורוצים להגיש הצעה, עם דגש על אלה שאין להם הרבה ניסיון בכנסים בכלל ובפייקון בפרט. הבעיה העיקרית היא להגיש הצעה שתתקבל. זאת אומרת, רצוי גם שההצעה תהפוך בסוף להרצאה טובה, אבל זה לא המוקד והעיקר כרגע. הסיפור, בעצם המבנה של ההרצאה הזאת, הוא במסורת של מה שנקרא סנדוויץ'. אנחנו מתחילים בהרצאות חיוביות, המלצות חיוביות כלליות. אני אעבור דרך כל מיני בעיות שיכולות להתגלות בהצעות, ונסיים בכיוונים והמלצות חיוביים שהם יותר ספציפיים. והערך לכם בשאיפה הוא שאחרי שאתם שומעים ורואים את המצגת הזאת, אז תדעו לייצר הצעות שימצאו חן בעיני צוות הריוויו. אז כמו שאמרתי, החלק הבא בהרצאה הוא סדרה של בעיות שבעצם פגשנו בעבר בהגשות ושעדיף להימנע מהן. והציטוטים שתראו כאן ובשקפים הבאים הם כולם לקוחים מריוויים אמיתיים של הצעות אמיתיות בשנים קודמות. זאת אומרת, מה שאני מציג כאן הוא לא תיאורטי, זה דברים שממש קרו. הסוג הראשון של הצעה בעייתית הוא הצעות שכוללות ערימה של רעיונות, אבל הם לא אפויים. הם לא מסודרים, אין סיפור ואין תוחלת. ואנחנו מבקשים, בבקשה, כשאתם גומרים לכתוב את ההצעה שלכם, תקראו אותה שוב כמה זמן אחרי שגמרתם לכתוב אותה, ותוודאו שאפשר להבין על מה מדובר ומה הולך להיות בהרצאה. אם אני בתור ריוויואר לא אבין, אז אני לא ארצה להעביר אותה. הדבר הזה מפתיע אותנו כל פעם מחדש וקורה המון. הצעה להרצאה בכנס של פייתון, שנראית בסך הכל די בסדר, רק שלא ברור מה הקשר שלה לפייתון. או שזה טכני מאוד כללי, לפעמים אפילו כי ראינו הצעות שהיו ספציפיות לטכנולוגיה אחרת, ראינו כל מיני דברים. עכשיו, לגבי הנקודה הזאת אני צריך טיפה לסייג. השנה הזו, בין היתר על רקע כל מה שקורה בארץ, יש בצוות, לפחות אצל חלק מאיתנו, קצת יותר עניין בכל מה שקשור לעבודה ביחד, הכלה, קהילתיות, רעיונות מהסוג הזה. אז הרצאות על נושאים כאלה, גם בהקשר של ניהול בתוך ארגון עסקי, יהיו מתוך הריוויורס כאלה שירצו להעביר אותן. אבל עדיין זה ממש לא קונצנזוס בינינו, והרף להרצאות כאלה בכל מקרה יהיה משמעותית יותר גבוה מאשר להרצאות שהן ברור שהן על פייתון. בסופו של דבר זה כנס פייתון. בדרך כלל, חוסר מיקוד לגבי הקהל הוא ביטוי של חוסר מיקוד כללי, של הגשה שמבוססת על התלהבות מאיזשהו עניין ורצון לכסות אותו מהרבה כיוונים, אבל בלי מחשבה מספיקה על התוצאה הסופית, על איך היא תתקבל ועל ידי מי. אז נוצר מין סלט כזה שיש בו נקודה בשביל, לצורך העניין, ג'וניור דב-אופס, נקודה בשביל דאטה סיינטיסט מנוסות, אבל ההגשה ככלל לא נראית כאילו היא פונה באמת לא לאלה ולא לאלה.
וחבל. צריך קצת להתמקד. גם דברים כאלה קורים, של הרצאה שמקום העבודה נגיד מעודד ונותן לכם משאבים להכין אותה, זמן לעבוד עליה, מקום לעבוד, ציוד אם צריך משהו לא סטנדרטי, החברים שלכם לעבודה הם הקהל להרצאות הרצה, זאת אומרת מקום העבודה ממש עוזר. ואתן שבאתן להרצות, מראש יש לכן הזדהות עם המוצר והמסר של החברה, הרי אחרת לא הייתן עובדות שם. אז אתן יודעות שבעצם כשאתן מציגות את המוצר לקהילה, אתן עושות שירות, אתן מספקות מידע, זה בעצם לטובת כולם, ו... אז לא. אנחנו לא פה בשביל לפרסם מוצרים או שירותים ספציפיים, וזה נכון אפילו אם המוצרים האלה הם בחינם. מותר כמובן להזכיר פתרונות, גם בתשלום, גם שלכם, שלכן, אבל המוקד של ההצעה ושל ההרצאה צריך להיות על הבעיה שזה פותר ועל עקרונות כלליים, והעיקרון המנחה הוא שרוב הערך מההרצאה צריך לעבור גם למי שלא ייגעו במוצר שלכם עם מקל. זאת, במידה מסוימת, וריאציה על הנושא הקודם. גם אם הספרייה היא לא שלכם, אם אתם לא מעורבים בפרויקט הקוד הפתוח, ואם המוצר שלו מכין קפה, רוחץ כלים, ובאופן כללי ההמצאה הטובה ביותר מאז הלחם הפרוס. הרצאה שמתמקדת במערכת ספציפית ולא בבעיה או עיקרון כללי, תיתקל בהתנגדות בריוויו. מה אנחנו כן רוצים לראות? הרצאות שמתקבלות בהתלהבות הן בדרך כלל כאלה שמדברות על פתרון של בעיות ו/או מציגות תהליכי עבודה ו/או מראות שימוש פרקטי ברעיונות מורכבים שיש להם ערך ורלוונטיות לקהל רחב. ורבק, זה כנס על שפת תכנות. הקהל רוצה לראות קוד, ועדיף שהקוד הזה יהיה בפייתון. כדי לשפר את ההצעה שלכם, תתייעצו עם הסביבה הקרובה ותתייעצו איתנו. אנחנו פה כדי לעזור. סליחה. מעבר לערב הזה, יש גם קבוצת וואטסאפ שאפשר לשאול בשאלות. ואנחנו לא מתחבאים. האתר של הכנס מפנה לערוצים שלנו, יש רשתות חברתיות, יש דרכים לפנות בפרטי. תשאלו שאלות אם יש שאלות, ובגדול, ככל שאתם מדברים עם יותר אנשים שהם רלוונטיים לנושא, יש לכם יותר הזדמנויות להשתפר. וזהו, זה מה שהיה לי להגיד היום. אנחנו מחכים ומחכות להצעות שלכם. ויש עוד נקודה אחת ששווה להזכיר, והיא שהשנה המערכת תומכת בעברית, המערכת של ההגשות. התמיכה עוד לא מושלמת, אבל מי שרוצה לכתוב את ההגשה מימין לשמאל יכולה. וכאמור, אנחנו מחכים לזה שתבואו להציג.